דף תרגיל עם מספר 31, ערך אפקטיבי והספק ממוצע. תרגיל מספר 5. הערך הממוצע של ההספק שנוצר בתנור חימום שמחובר לרשת החשמל הוא 1 קילוואט. שואלים מהו הזרם האפקטיבי בתנור אם מתח הרשת הוא 220 וולט. בסעיף ב' שואלים מה התנגדות התנור. נפתור את התרגיל. בתרגיל נתון לנו שמתח הרשת הוא 220 וולט. ההספק הממוצע של התנור 1 קילוואט, שהם שווים ל-1000 וואט. בסעיף א' שואלים מהו הזרם האפקטיבי בתנור אם מתח הרשת הוא 220 וולט. מתוך נוסחת הספקים P שווה ל-E כפול I, נקבל שהזרם I שווה להספק P לחלק למתח E. ההספק הוא 1000 וואט לחלק ל-E 220 וולט. ייתן לנו שהזרם הוא 4.545 אמפר. בסעיף ב' שואלים מה התנגדות התנור. לפי חוק אוב, ההתנגדות R שווה למתח E לחלק לזרם I. המתח E 220 וולט לחלק לזרם I שחישבנו בסעיף א' 4.545 אמפר, ייתן לנו שההתנגדות שווה 48.4 אום.